לא מה זה משהו. לא, יש גם תערוכות ערב, היום, טוב, אני אסביר לך. כל יום שלישי, כל שבוע, אני והבנות עושות תערוכת ערב, ואני עושה בחורה הכי אידיוטית שאנחנו יכולים למצוא. כן, זה קטע שלנו. השבוע אני לוקחת אותם בהליכה, דוקטור, יש לי את האידיוטית המושלמת. יש לה תחביב, היא בונה בניינים וגפורים. אלפי גפורים, אין כל כך אידיוטית שהיא חושבת שהיא באה להציג אותם בפני איזה פגישה. אה, דוקטור, תבוא, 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 תבוא. לא, האישה הזאת היה. דיברנו לי. דוקטור, דוקטור! בטוח? ערב טוב, אני גברת, אני טמפניון. אוי לך בטלפון. התרגשתי שאת מתקשרת אליי אישית ומזמינה אותי לארוחת ערב, ואני אומרת לך, עד עכשיו אני לא מאמינה. אתם אדם נדיר בשם. כן, זה נוגע לארוחה, אני דפקתי לעצמי את הגב והתרפתי עם דלי, אז נראה לי צריך לדחות אותה לשבוע הבא, שלישי, אבל אם את... יום שלישי הבא זה 24? כן, אני פנויה. בעלי, אמר
מיטת הספר, לא אמרתי, אמרתי! כן, נכון, סליחה. טוב, די, זה לא יהיה. לא, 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 זה בסדר, הבנתי. לא פשוט, אבל הבנתי. מה לא פשוט? זה הכי פשוט, את מפיקה סרטים, אוקיי? כן, יפה. את מפיקה בפריז. לא, לא פריז, היא מכירה שם כבר בפריז אותי. המפיקה זרה. איראנית, ידועה. לא, לא, לא ידועה, לא איראנית, אידיוטית, אידיוטית. מה? סליחה? צריך משהו אקזוטי? משהו ש... שהיא חתרת אמריקאית, מפיקה אמריקאית. לא, זה מריח איכות כזה, זה טוב, את יודעת. מפיקה אמריקאית, את קראת את הרומן של הרומן צעצוע של סוס, שזה מספר, את רוצה לקנות את הזכויות שלו, אבל אנחנו נוסעים. תגיד לי, זה ספר טוב? גרוע, מה זה משנה? זה מתיק לי קצת. למה? כי אם הספר גרוע, למה שאני רוצה לקנות את הזכויות שלו? אני לא
אני הולך את זה.